אלול, ראש השנה בדלת. אנחנו שומעים את השופר כל החודש לקראת החג ראש השנה. השנה גם בראש השנה, רק ביום שני, אנחנו נשמע את תקיעת השופר. זה צריך לעורר אותנו, כדברי הרמב״ם, אורו אורו ישנים מתרדמתכם. למה? מה קורה בראש השנה? אומרת לנו הגמרא בראש השנה, דף ט"ז, אמר רבי קרוספדאי, קרוס אמר רבי יוחנן, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, אחד של רשעים גמורים, ואחד של צדיקים גמורים, ואחד של בינונים. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים, רשעים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר למיתה, בינוניים תלויים ועומדים מראש השנה ועד יום כיפור. זכו נכתבים לחיים, לא זכו נכתבים למיתה. הדברים האלה מפורסמים, יש לנו ספרים פתוחים, והצדיקים נכתבים מיד לחיים, הרשעים נכתבים מיד למיטה, ונשאלת שאלה גדולה, הכיצד? איפה אנחנו רואים את זה במציאות? האם אין צדיקים שאף פעם לא מתים? תמיד נכתבים רק לחיים? האם רשעים... לא יכולים לחיות יותר משנה, הם נכתבים למיטה באותה שנה, האם אין רשעים שחיים יותר מכך? איך אנחנו יכולים להבין את דברי הגמרא במציאות? אולי יש לנו רמז מתוך הפרשה שקראנו לפני ראש השנה, פרשת ניצבים. שם נאמר, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, ואת המוות ואת הרע. יש לנו בחירה. לא רק בין חיים לבין מוות, אלא בין החיים והטוב ואת המוות ואת הרע. האם אנחנו רוצים לחיות חיים של טוב, או חס וחלילה חיים של רע שהם שווים למוות? אומרת התורה, ובאחרת בחיים. הבחירה היא שלנו, לא, רק, לא כמה זמן לחיות. על זה אנחנו לא יכולים להחליט, ושהקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד מאה עשרים שנה ויותר. אבל אנחנו יכולים לבחור איך לחיות. איך למלא את החיים שלנו? האם אנחנו חיים לאור הערכים שלנו? האם אנחנו ממלאים את הימים שלנו במשמעות, בחיבור לערכים שלאורם אנחנו רוצים לחיות וללכת וליות, ולנהל את החיים שלנו? אז יש פה בחירה בידינו, בחירה בין חיים טובים לבין חיים שאינם טובים, שהם שווים למוות. שבעזרת השם נזכה להכריע בימים האלה את גורלנו, להיות נכתבים לספר החיים, זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים שנזכה לחיים טובים, חיים של משמעות ושל ערכים שמנחים אותנו. שנה טובה ומתוקה וכתיבה וחתימה טובה לכולם.